רוזין, שלום נטלי. שלום. ונגיד שאת מומחית למיקרו-ליבינג ודיור קומפקטי, שממש בימים אלה את מקדמת מחקר בנושא המיקרו-ליבינג עם סטודנטים במכון אלרוב לחקר הנדל"ן באוניברסיטת תל אביב. אז קודם כל, מה זה מיקרו-ליבינג? אז קודם כל, מירב, לילה טוב, ותודה שהזמנתם אותי. מיקרו-ליבינג זה היה בעצם ההגדרה. הדבר הראשון שכשפנינו למחקר, ניסינו להגדיר אותו ולהבין את הגודל שלו, וצריך להבדיל בין מיקרו-ליבינג לדירות קטנות, כי בעצם דירות קטנות הרבה פעמים קוראים להם קטן, אבל בפועל מדברים על דירות של 70 ו-80. כשאנחנו מדברים על מיקרו-ליבינג, אנחנו מדברים על דירות קטנות בהרבה של 30 עד 50, ואני נזהרת ואני אומרת 30 ולא פחות, כי גם זה עדיין קשה לעיכול בשוק הישראלי. שזה מה, נניח 2 חדרים? זה בדרך כלל 2 חדרים או דירות סטודיו. ובעולם יש הרבה דירות שעונות על הקריטריון הזה של מיקרו-ליבינג, אצלנו פחות אוהבים את הקונספט. נכון, מירב, אז בעולם זה משהו שאנחנו מכירים אותו, קיימות דירות גם קטנות בהרבה, זהו בעצם מוצר שהוא קיים בעולם, והסיבה שזה בארץ אולי קצת קשה לעיכול, זה גם, כמו שאמרת, אותו חלום, וגם בעצם חלק מהמחקרים שאנחנו מדברים עליהם, מדברים על הסטארטר הום, על הבית הראשון. והדירות הקטנות האלה הן בעצם נותנות את המנוף הראשון, את הכניסה הראשונה לשוק הדיור, כי בעצם מי שכבר יש דירה בבעלותו, הוא הרבה פחות מושפע מהתנודתיות של שוק הדיור, כי הוא כבר נמצא בתוך המשחק, ובעצם הקושי הגדול הוא להיכנס למשחק. אז הדירות האלה יכולות לתת את אותו מענה, וכמו כן גם נקרא לזה בצד השני של החיים, למעשה לפנות את הדירות הגדולות עבור אוכלוסייה מבוגרת יותר, שלא בהכרח צריכה את הדירות הגדולות, ולהבין שהחיים הם בעצם, יש איזושהי דינמיות מסוימת, ואין צורך להיכנס כבר בשלב הראשון בחיים לדירה הגדולה שמכילה את כל המשפחה. רק אצלנו יש את החלום הזה באמת, הרי אומרים כבר נקנה דירה גדולה, כי יבואו הילדים והכלב, ומה נקנה עכשיו דירה של 30 מטרים? אז אני חושבת שקודם כל כן יש משהו בישראל שהוא שונה מהעולם המערבי, יש כל מיני דברים שאנחנו גם מתעסקים בהם במחקר, בהבנה בעצם במה ישראל שונה, חלק מזה גם קשור לעובדה שאנחנו מתחתנים יחסית מוקדם יותר, ומתחילים את שלב המשפחה בגיל מוקדם יותר, אבל כן אני חושבת שיש איזשהו קיבעון מסוים בלמצוא כבר את הדירה, שתלווה אותנו כל החיים בשלב מוקדם, ואם יכלנו לייצר איזושהי גמישות מסוימת, ולהבין שיש אפשרות לעשות ולשנות גם תוך כדי, אז אני חושבת שיכלו להתפנות הרבה יותר דירות, ולהבין שזה משהו שהוא יותר... טוב, זה כנראה מן החינוך הזה, היהודי הזה אולי, כמו שלא מזכירים, כאילו לא סוחרים דירות, קונים, כי להגיע לדירה זה הישג, אז להגיע לדירה של 5 חדרים, אבל תגידי, בדירות כאלה קטנות, באמת זוג צעיר די מהר מרחיב את המשפחה, אז מה עושים? מצטופפים? איך זה עובד מבחינה עיצובית או תכנונית? אז קודם כל, יש בהם כמה אתגרים. אתגר אחד גדול הוא הנושא שלא כל כך מאפשרים דירות כאלה היום, וזה חלק בעצם מהעיסוק שלנו במחקר, שאנחנו גם פנינו הרבה לרשויות מקומיות, להבין בעצם מה הם אותם אתגרים, או מה הם אותם מחסומים של העיריות מלאשר דירות כאלה. יש פה גם את האתגר התכנוני, אבל את זה כבר תשאירו לי ולאדריכלים אחרים. אבל כן, יש כאן, כמובן שיש כאן איזשהו היבט שצריך גם להבין שזה מותאם לאוכלוסיות מסוימות, בשלבים מסוימים בחיים, אבל היום זה פשוט מוצר שהוא לא קיים בארץ, והוא כן קיים בעולם. כי מה, הרשויות לא רוצות שיהיו הרבה דירות קטנות, הרבה אנשים, וזה אומר תשתיות וצפיפות אוכלוסין. נכון, מדברים בעיקר על נושא של צפיפות, אבל כאשר מה שקורה בפועל זה שהרבה פעמים השוק מנצח, הצורך מנצח, וכשרואים הרבה דירות מפוצלות, מבינים שכנראה יש ואפשר לחיות בדירות קטנות יותר, וכשזה לא קורה מעצמו, כשהרשויות לא מאפשרות את זה, אז בעצם מחפשים איזשהם דרכים אחרות, ואני חושבת בואו נראה רגע איך אפשר בעצם כן לאפשר את הדברים האלה, כי כנראה שהשוק כן צריך אותם. נטלי, תודה רבה שבאת. תודה רבה, לילה טוב מירב. ועם זה אנחנו מסיימים עוד תוכנית של הקומה.